תלמידות ותלמידים יקרים, רגע לפני שאתם פורסות כנפיים ועפים לכם להמשך הרפתקת חייכם, אני מקווה שתיקחו איתכם את הדברים החשובים שאנחנו, צוות המורים והמחנכים של אנקורי, לימדנו אתכם. בארבע השנים שבילינו יחד, לימדנו אתכם שהציון הסופי אינו חזות הכל, ואפילו אינו העיקר. הדגמנו לכם שכל אחת ואחד מאיתנו, מכם, הוא מכלול של תכונות, דיבורים, ובעיקר מעשים המעצבים אותנו, מגדירים אותנו ומשפיעים על סביבתנו. זה שיר פרידה, אז בואי רק עם רישלון. לימדנו אתכם שהחוסן הפנימי, היכולת להתמודד עם אתגרים, להכיל כישלונות, להציב מטרה ולהתאמץ להשיגה, חשובים יותר מציון מספרי במבחן כזה או אחר. פתחנו בפניכם דלתות רבות ומגוונות לאפשרויות העומדות בפניכם, ופתחנו בפניכם חלון לעצמכם, והכל בנחת, באורך רוח ובגובה העיניים, מבלי לשפוט אתכם, בהרבה מאוד אהבה, באותנטיות ובכנות. ארבע שנים מאתגרות מאוד עברנו יחד, כשהשנה הנוכחית המאתגרת והקשה מכולן. אתם עומדים בשלב הבא בחייכם, והשלב הראשון ביותכם אנשים ונשים בוגרים ובוגרות. אנו תקווה שהכלים והכישורים שהנחלנו לכם, והדוגמה האישית שהדגמנו לכם, יסייעו לכם להמשיך ולפתח עצמכם, להשיג את המטרה שלכם, ולחיות חיים מאושרים ובעלי משמעות. אנחנו גאים בכם מאוד, ומאחלים לכם בהצלחה בהמשך. אני רוצה